אנחנו לוקחים למשל את מרוקו. הקשרים עם המלך המרוקאי התחילו בשנות ה-60. זה דבר קלאסי, ממדרגה ראשונה, שבו המוסד מילא תפקיד מרכזי. אני חושב שאני הישראלי הראשון שישב עם מלך מרוקו ויצרתי את הקשר בין מרוקו לישראל. המרוקאים קיבלו ידיעות שנאסר חושב שצריך להחליף את מלך מרוקו שהוא מערבי מדי, ונאסר לתכנן לחסל את מלך מרוקו. שאל את עצמו מלך מרוקו מי יכול לעזור. אמרו היהודים הישראלים. נפגשנו איתם, הגענו לסיכום פעולה איך אנחנו מאבטחים את המלך. חלק מהבטחת המלך כלל גם סיכונים פוליטיים, לדוגמה זו של בן ברקה. השאלה הבאה, באותה תקופה המוסד הצליח לבסס מערכת יחסים מאוד אדוקה עם הביון המרוקאי, ולפעמים אתה משתף פעולה עם השטן בכבודו ובעצמו.